בוקר טוב. נגיד שלום גם לארנון שמולביץ', בנו של אלכסנדר שמולביץ', שהשתתף בקרבות הכבדים נגד הסורים במהלך מלחמת יום כיפור ונפל כאשר היה בעמדה חשופה. ואתה חלק מתנועה של משפחות שכולות שמבקשות, בבקשה, בבקשה, תשאירו מחוץ לבתי העלמין את הפוליטיקה, את המחאה, ימין, שמאל, מרכז, לא משנה מי, תעזבו אותנו ביום הזה לנפשנו. בוקר טוב. כן, אני חושב שאנחנו שחטנו את כל הפרות הקדושות שהיו לנו, של ערכים, של ערבות הדדית, ונשארו שתי פרות קדושות, אחת הצבא ואחת משפחת השכול, את הצבא גם שחטו. בלי להיכנס בכלל תומך, לא תומך, רפורמה, לא רפורמה. ברור. לקחו, גם הרסו את זה, משהו שהיה עליו קונצנזוס בצבא, ונשאר משפחת השכול. אני חושב שלהביא לבתי העלמין פוליטיקה זה דבר מסוכן. יש פרוטוקול של שנכנסים נבחרי הציבור, פוליטיקאים לבתי העלמין, נואמים נאומים. בדרך כלל הנאומים מאוד אמפתיים, מאוד מלטפים. לפעמים יש קצת לפעמים פוליטיקה. וחבל. וחבל. ואני קורא פה, אני קורא לפוליטיקאים כן לבוא. אני חושב שהפוליטיקאים, הדרג המדיני הוא זה שמוציא את בסוף את הצבא למלחמה. לא מוציא, הרמטכ"ל הוא דרג מבצע, אבל מי שמחליט על לצאת למלחמה בקבינט, במטבחון, לא יודע איפה זה מתבצע, זה הדרג המדיני. וחשוב שהם יבואו לבתי העלמין וישאירו מבט למשפחות השכולות ויראו את הקברים ויבינו בפעם הבאה שהם רוצים לצאת למלחמה. אבל יש משפחות שכולות, לא ברור לי מה היקפן, שאומרות, אני לא רוצה לראות אף פוליטיקאי, הווה אומר, בעיקר פוליטיקאי מהממשלה הזאת, בבית העלמין. מה תאמר להם? אני אומר שהם מנרמלים את הלא נורמלי. כשאתה בא ואומר לנבחר ציבור שנבחר, קבל עם ועדה, והוא הרוב, והוא מונה לשר, על פי חוק, כן שירת בצבא, לא שירת בצבא, הדעות שלו כאלה או אחרות, היום זה הוא, מחר זה יהיה ממשלת שמאל, אז מה, יגידו אנשים שמהימין, אנחנו מחרימים את הטקס או לא רוצים שיגיע אותו שר? את מי מחרימים? מהשמאל? את אלה שמתחת לקבר? את מי מחרימים? אתה יודע, זה מצחיק אותי, בזכות החללים האלה, והחיילים כמובן שחיים, אבל בעיקר בזכות החללים שנהרגו בקרבות, יש לנו בכלל את הזכות, את הפריבילגיה להתווכח פה. ברור. אני אומר, לא שאלתם אותם, אין לכם מנדט מהם, לאף אחד אין מנדט מהחללים לבוא ולהגיד, כן יבואו, לא יבואו. יש פה פרוטוקול, יש פה נוהג, יש פה, זה היופי שלנו, שבשעה הזאת צריך לשים באמת הפוליטיקה בצד, היא לא קשורה לכלום, היא לא צריך כל הזמן פוליטיקה, זאת אומרת, המחאות הן לגיטימיות או לא לגיטימיות, זה בכלל לא משנה. שימו בבית הקברות, זה צריך להיעצר, בבית העלמין, שאתה נכנס לבית העלמין, אסור לפוליטיקה להיכנס. נקודה, אסור לה להיכנס. אז גיל תגיב, אדר, ואז אני אשאל שאלה. גיל, תגיד משהו על זה. קודם כל, ברור שאם אפשר היה לנתק בין מה שקורה בחוץ לבין בתי העלמין, להכניס באמת את הוויכוחים הפוליטיים, הפוליטיים האלה. לפחות שם חייבים לנתק. אז תכף אני אשאל אותך שאלה על זה, אבל תראה, באמת, בכל, אנחנו מגיעים עכשיו ליום העצמאות, יום הזיכרון, ה-75 למדינה. זה אמור היה להיות אירוע מאוד מאוד משמעותי, ויום העצמאות אירוע מאוד שמח, 75 שנים למדינה יורצה שלנו. יורצה את מספר עגול, יפה, כן? כן. אבל אנחנו מגיעים אחרי שנים של מלחמות, וכל פעם, גם בשנה שעברה, אגב, כולנו זוכרים שבנט הגיע לבית העלמין לינום, צעקו עליו, לא הכל שם הלך בצורה מושלמת, והוא לא היה מהממשלה הזאת, הוא היה מהממשלה הקודמת, ממשלת השמאל וכולי. זאת אומרת, תמיד בבתי העלמין, בסוף יש את האנשים שצועקים, שמנסים לפוצץ, שהם יותר מתלהמים, פחות מתלהמים. אגב, לפעמים הם לא קשורים לאירוע בכלל, הם פשוט מגיעים לשם, וזאת הבעיה הגדולה. אבל באמת, הנציגים של הממשלה באים בשביל לכבד, ובאים בשביל לנחם קצת איפה שאפשר. יש לנו ממשלה שקודם כל זה לא על מלחמה, זה לא על ימין ושמאל. גם בתקופת ההתנתקות הגיעו לבתי העלמין, והיו ויכוחים, וזה בסדר, כי זה באמת במהות של המדינה.
עכשיו שזה פוליטי, שזה על רפורמה, שזה אפילו לא רפורמה לטובת הציבור, להוסיף שופטים או לטפל בעינויי הדין. זה מי יהיה בבית המשפט שישפוט במשפט של נתניהו. אז אם מגיע מאי גולן... אז תחכו 24 שעות, אם מי יישב בבית משפט עליון, הכל בסדר. אני חייבת להגיד לך, גיל, אני גם במשפחה של כולם. תבוא מאי גולן ותנחם, יבוא בן גביר וינחם. זה באמת ממשלה שהצליחה לפרק את הציבור בגלל חלק מהסיפור. אתה מאבד את העניין, יש פה משפחות, אני באה ממשפחה שכולה, דוד שלי נהרג בשבק ביחידה מבצעית, אחד משבעה הרוגים היחידה מבצעית מאז קום המדינה. אני יודעת שסבתא שלי, שהפסיקה לחיות ביום שהוא נהרג, לא עניין אותה מי הראש הממשלה ומה הדעות הפוליטיות שלו. ואימהות ואבות שאיבדו את הילדים שלהם, זה לא מעניין אותם אם הרפורמה היא אזרחית, אם הרפורמה היא בבגץ, זה לא מעניין. ולכן אני אומרת, הימים האלה, ואני גם נותנת ביקורת על הימין בממשלה הקודמת ובכלל, הימים האלה של ימי הזיכרון ויום העצמאות ויום השואה שעברנו, הם ימים קדושים למדינה הזו. צריך לכבד אותם, צריך לכבד את המשפחות האלה. שאיבדו את היקירים שלהם למען המדינה הזאת, וזה ממש לא מעניין רפורמה, לא רפורמה, בטח עכשיו שיש הידברות, אז בכלל לא מבינה על מה מדברים. פשוט בושה וחרפה להביא את זה, ואני מאוד מאוד מסכימה עם מה שאתה אומר. צריך לכבד את החללים שלנו. חלקם היו ימין, חלקם היו שמאל. כולנו מסכימים. כולנו היום במדינה הזאת חיים... בוא ניתן לארנון לומר מילה. כן. אני התחלתי לדבר ולהסביר למה אסור לפוליטיקה להיכנס. יושב גיל ומסביר, מחזק את מה שאני אומר. הוא בא ואומר, ממשלה, ממשלה, ממשלה. אני אומר, הכל נכון. אתה אמרת משהו, תן את ה-24 שעות האלה, עזב אותנו, אין פה פוליטיקה. יש פה חללים שהם היו מכל גווני הבית. היו ימין ושמאל ומרכז ולא יודע מה. ואנשים נהרגו על תקומת הארץ הזאת. אנשים נהרגו כדי שנוכל עכשיו לשבת פה ולנהל את הוויכוח, אפילו באולפן הזה פה. אני אומר, 24 שעות, שימו את הפוליטיקה בצד. המשפחות השכולות, אני לא רוצה להגיד על עמיתים, כאילו, ממשפחת השכול, חברים למשפחה, כן, שמנצלים אותם ודוחפים אותם לעשות דברים ולהגיד דברים. אני מבין שלאנשים יש תחושות אמיתיות. אני מדבר עם חברים, אני מדבר עם חברים ממשפחת השכול, וחלקם גם מתווכחים איתי על זה, ואומרים לי, למה אנחנו צריכים אותם? שיבוא איזה אלוף בצבא וייתן נאום? זה לא המקום. תקשיב, ארנון, לפני שבוע, שבועיים, חודש אולי, הייתה הפגנה בקפלן, וראיתי משמרת של הורים שכולים ואחים שכולים וכן הלאה, עם תמונות של בני המשפחה שנפלו. והם כתבו, אחי לא נפל כדי שתהיה פה דיקטטורה, בעלי לא נפל כדי שתהיה פה דיקטטורה, אבי לא נפל כדי שתהיה פה דיקטטורה. הם משפחות שכולות. אני משפחות שכולות לא מתעסק. אני אומר, קודש הקודשים, כזה ראה וקדש, לא, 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 לא מתקרב אליהם. מה נאמר לאנשים האלה שאומרים, הבן שלי, האח שלי, שמדם ליבם אומרים, הרפורמה הזאת היא, כפי שאומר גיל, לטענתם, מפרקת את המדינה, ואני לא מוכן שהדם של הבן שלי נשפח פה לשווא. מה נאמר להם? אז אני אומר שעדיין לא ראיתי פה דיקטטורה, ואני לא חושב שתהיה פה דיקטטורה. אני בכל מקרה לא אתן את ידי לדיקטטורה, וכמוני אחרים, אני חושב שמקדימים פה את המאוחר, והזעקות האלה שזה, ועצוב לי שמנצלים כדי להראות כמה מחאה נוגעת או לא נוגעת, משתמשים במשפחת השכול, לוקחים אנשים, שמים אותם בפרונט, הם אפילו לא מבינים שהם כלי משחק. שימו את ה... באמת, את השכול, שימו אותם בצד. זה לא משנה מה הדעות שלי. הדעות שלי, יש לי הרבה מה להגיד לטובת הרפורמה, בסדר? זה בכלל לא רלוונטי כרגע. זה, אני לא פה בגלל שאני חושב שהרפורמה צריכה לקרות, או נתניהו מקסים. זה לא בא משם. זה ברור, ברור. זה בא מזה שב-24 שעות האלה, תעזבו, תנו לנבחרי ציבור לבוא. לנבחרי ציבור אני קורא לבוא, לתת נאומים אמפתיים, בלי לדבר על פוליטיקה, אלא לדבר למשפחות. תשאירו מבט, שפעם הבאה שתחליטו לצאת למלחמה, תבינו את ההשלכות, מה קורה למשפחה, שמתפרקת מכזה מצב שהאבא, לא משנה, במקרה שלי זה אבי, אבל זה יכול להיות אח, בן. המשפחה מתפרקת, שום דבר לא אותו דבר, שום דבר, חברים, שום דבר לא נשאר אותו דבר. גיל, אני שואל, האם הרגישות לאנשים כמו ארנון, יש משפחת השכול, משפחה שנוגעת בכל בית בישראל. ל-24 שעות, זה כל מה שאנחנו מבקשים. 24 שעות, חברים, די. בדקה אחרי זה... 48 שעות. 48, סליחה, אחרי יום עצמאות. דקה אחרי זה, תחזרו, הכל בסדר. אני בעד. אבל 48 שעות, די, זה 48 שעות. הלוואי, אבל
בסוף צריך שזה יהיה ישים. כמו שאתה אומר, להוציא את הוויכוח מבתי העלמין, אבל כן שיגיעו הפוליטיקאים. זאת אומרת, בסוף זה למצוא את שביל הזהב ודרך המלך, הביטויים האלה, מה הבעיה שיגיעו פוליטיקאים ויכבדו את המעמד ולא יזכירו פוליטיקה ולא ייתנו רמיזות לשום מידע פוליטית? את יודעת מה? אני אענה לך, אני אענה לך. מה הבעיה לכבד? ואגב, אני אענה לך. גיל, אני רק יוסיף, שפוליטיקאים הם סמלי שלטון. נכון שיש מאחורי הטייטל איש, והאיש מזוהה עם מפלגה פוליטית, אבל כמו שאומר ארנון, היום זה השר בן גביר, אתמול זה היה עומר בר-לב. היום זה יואב גלנט, שלשום זה היה, מי השר הביטחון? מי השר הביטחון בממשלת? גנץ, סליחה. הכל בסדר. אי אפשר להגיד עכשיו לגלנט, אל תבוא. אי אפשר לומר עכשיו לשר הזה או לחבר כנסת. הם סמלי שלטון, והם נבחרי ציבור, ומחר בבוקר יהיה שם בנט, מחרתיים בבוקר יהיה שם לפיד, או גנץ, או מי שזה לא יהיה. ואני פה, מהאולפן הזה, אגיד, מה, סליחה, אתם רציניים? אתם לא תיתנו לשר הביטחון לנאום? אתם לא תיתנו לישיבת ועדת חוץ והביטחון של הכנסת לנאום רק בגלל שהוא איש שמאל? מה פתאום? לא יעלה על הדעת דבר כזה. יש איזשהו תהליך, אני מסכים, אני מסכים, ונורא עצוב לי מזה, נורא עצוב לי, כי באמת, פעם הכרנו את כל רשימת השרים בעל פה ורשימת חברי הכנסת, וכולם היו אנשים בעלי שם ומעמד. זאת אומרת, גם אם היו מגיעים אנשים זוטרים, זה היה אנשים שאפשר לסמוך עליהם, אנשים מכובדים. עצוב לי שהמבנה הזה של הממשלה, יסלחו לי אנשים, הכניס אנשים, חלק מהם יותר בעייתיים פנימה, והם בתפקידים שלהם, ואני מכבד, וזאת הממשלה שלי חד משמעית, והיא נבחרה. אבל מה אני אגיד לכם? שאני רואה, שאני שומע את משפחות השכול בבאר שבע, שבן גביר אמור להגיע לשם ולנחם אותם, אז מה קשור הילד שלהם שנפל עכשיו לזה שבן גביר יגיע? וזה, אני לא מדבר אם הוא כן עשה צבא או לא עשה צבא, אבל באמת יש דברים כל כך קיצוניים, ועוד פעם, מוסר, אני לא מתווכח, אני לא מתווכח, והוא נבחר והוא שם. ולא צריך לאהוב את הנבחרים כדי לכבד את היום. זה לא קשור ללאהוב. והנבחרים לא צריכים. גם את יצחק שמיר לא אהבתי, אבל הוא הגיע לבית עלמין 100%. אישיות מכובדת, צריך להקשיב, צריך לשמוע, גם אם יש מסרים פוליטיים. אבל יש פה בממשלה הזאת באמת אנשים שזה מאוד מאוד בעייתי לשמוע אותם, והם בטח לא מנחמים, אני חושב. ארנון, אומר גיל, אני לא מסכים אף מילה שהוא אומר, אבל בגלל זה אני אוהב שהוא בא לפה, כי חשוב לשמוע, אני רוצה לשמוע, להתנהל, להתמודד עם הטענות האלה. אומר גיל, תקשיב, יש פה אנשים, אני מצטער, לא מחליקים בגרון. אני, השם בן גביר, לא מחליק לי בגרון. לגיל ולעוד אנשים כנראה בישראל, ואני לא יכול לראות את האיש הזה, שאני את העבר שלו זוכר, אני לא יכול לראות אותו, אומר גיל. לי באופן אישי, למשל, ממשלה שנתמכת על ידי מנסור עבאס, ממשלה שלא עוברת לי בגרון. אבל זה בסדר, אני קיבלתי את הטקסים הממלכתיים של הממשלה שנתמכת על ידי מנסור עבאס בכבוד. אבל אומר גיל, אני לא מסוגל לראות את בן גביר, כי הוא לא עובר לי בגרון, בכלל, לא מסוגל, מה נאמר לו? אז אני אומר, קודם כל אני אומר, אתה אמרת מקודם שגם בזה של בנט היה התפרצויות. תראה, תמיד יש התפרצות כזאת אחרת, מאוד מינורי, נקודתי. אנשים מדברים מדם ליבם, אין פה ספק שאנשים מוצאים מדם ליבם. ואני אומר לך גם כמשפחה שכולה, אני יודע מה הם מדברים. ההבדל של המשפחות השכולות שדיברו נגד בנט, הם דיברו על העניין הזה של טרור, של שכול. נכון. דיברו על זה שזה נתמך על ידי האחים המוסלמים, זה משפיע על הנושא הנקודתי הזה, זה לא קשור לרפורמה, לא רפורמה. ופה זה פוליטי. גם פה... אני מסכים איתך, אדר. זה עולם אחר, צריך להגיד את זה. אני מסכים איתך. גם על זה אני אומרת שלא היה צריך לעשות את זה, כי צריך לכבד את החללים, אבל להבין שזה לא אותו דבר. זה לא היה פוליטיקה בשם הימין שמאל, זה היה פוליטיקה בשם. בוא נשמע את ארנון, בוא נשמע את ארנון, ואז ניתן לגיל משפט סיום ולאדר, ואני נכנוס את הדיון הזה. ארנון, בבקשה. אני אומר, באירוע הזה של יום הזיכרון, אני אומר לאנשים, אתה לא אוהב אותו, אבל איפה זה נגמר? מתי שמים קו? היום אתה לא אוהב אותו, מחר אני לא אוהב את עבאס מנסור, אם הוא יחזור. אז זאת שאלה מהותית. אני אומר, בגלל זה היה, זה 75 שנה, תמיד היו פה מחלוקות. אני לא, גם בתור ילד, אני בן 53, ראיתי מחלוקות שרבין בא בהסכמי אוסלו לבתי עלמין, או נציגים שלו, וראיתי גם את אריק שרון, לא הייתה בעיה, כאילו זה לא עלה, למה היום זה עולה? למה היום נותנים את הבמה הזאת, לגיטימציה, לשחוט את כל הפרות הקדושות? יש טקס, יש איזה נועל של טקס, עזבו אותו, עזבו אותו. אז באמת, אני שואל בשם אורן, האורח שלנו, תגיד,
לא מי שמך כגיל, אלא מי בכלל שם מישהו לקבוע שבן גביר לא לגיטימי. כאשר, אני לא אמרתי שהוא לא לגיטימי. כאשר, אתה אומר, אני לא יכול לראות אותו בטקס יום הזיכרון. זאת הממשלה, הממשלה הזאת לגיטימית, זאת הממשלה שלי, נבחרה. לראות הורים שקולים שהוא נציג הממשלה שצריך קצת לנחם אותם ביום הזה, מה אני אגיד לכם? ויש הורים שקולים שבחרו בו, כולל חיילים שנפלו בחודשים האחרונים שהצביעו לו. מה נאמר להם? מה נאמר להם ולהוריהם? והנה, אתה שאלת שאלה מאוד נכונה. ולכן אני אומר, אתה לא... ואם מנסור עבאס היה בממשלה הקודמת ומגיע, יש דברים, ברגע שפוסלים אחד הסכר נפרץ, ואז אני אתחיל לפסול פה אנשים על ימין ועל שמאל, ההוא לא אהבתי את מה שהוא אמר על זה, ההיא לא אהבתי את מה שהיא אמרה על זה, ההוא לא אהבתי את מה שהוא עשה אז, ההיא לא אהבתי איך שהצביע אז, ואז זהו. ואז אתה מוציא את סמלי השלטון. עכשיו, החלק, כל האירוע הוא שבה המדינה באמצעות נציגי השלטון וסמלי השלטון ואומרת לאזרחים ולמשפחות השכולות, אני איתכם ביום הזה. אז אתה יודע מה? והמחיר ששילמתם, אני מכבדת אותו. וכאשר אתה אומר, אני לא רוצה שהמדינה תבוא ותיתן לי כבוד, בגלל שעומד שם פרצוף של בן גביר צורך העניין, אפילו בועז ביסמוט, שהוא לא, הוא לא בן גביר, אפשר לאהוב אותו, לא לאהוב אותו, מגרשים אותו מבית כנסת ביום השואה. הרי יש פה קבוצה של אנשים שאומרת, אף אדם בממשלה הזאת לא לגיטימי, אפילו בועז ביסמוט. מה עשה בועז ביסמוט עולל? בבית כנסת ביום השואה. אתה מבין שנפרצו פה כל הקווים, ושיש פה אנשים שאומרים, אני לא מוכן, שאף אדם הוא לא לגיטימי. אפילו גלנט עכשיו כבר לא לגיטימי, כי הוא יישר קו קצת עם הממשלה. אז פתאום גם הוא לא לגיטימי, אחרי שיצאו להבעיר את המדינה בגללו. גיל, באיזשהו שלב צריכים להגיד, ברגע שאתה מוציא אחד מהמחנה, אתה יכול להוציא את כולם כבר. אז קודם כל, חובת ההוכחה כרגע היא על נציגי הממשלה והכנסת שיגיעו למקומות האלה, ונראה באמת, אם הם כבר מגיעים, הם יגיעו, נכון? אני מקווה, אני לא יודע. אז צריך לראות מה הם יגיעו שם. הוא יגיד, איך הציבור יקבל את זה? אבל אני רוצה רגע להתחבר למה שאת אמרת קודם, שאמרתי שאני מסכים איתך לגמרי. כי הסיפור, הפעם, דווקא ביום הולדת 75 של המדינה, זה שזה סביב מחלוקות פוליטיות שמעניינות את ראש הממשלה. זה לא על מלחמות, זה לא על מדיני, זה לא על ההתנתקות של שרון, זה לא על הסכמי אוסלו, שאז הוויכוחים הם ויכוחים אמיתיים, הם ויכוחים לגיטימיים על המדינה שלנו כאן, וכל אחד מהצד שלו. עכשיו, הדבר הזה שהממשלה פילגה את הציבור, על זה כל הסיפור פה. זה אומר שאתה מסכים איתי, אבל אני אמרתי את זה נורא אחרת. אני אמרתי שההבדל בין המשפחות השכולות שמחו בשנה שעברה לבין מה שיקרה השנה, זה ששנה שעברה זה היה סביב הנושא של טרור ומשפחות שכול. חבריי וחברתי, אני צריך לסיים, הזמן שלנו נסתיים. גיל, תודה בשלב הזה על הדברים. אדר, תודה בשלב על הדברים. ארנון שמולביץ', תודה לך. אני משתתף בצערך. אני מקווה מאוד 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 מייחל בעזרת השם שנעבור את היום הזה וגם את יום העצמאות וטקס יום הסועות וטקס חילופי המשמר שם, שנעבור ונכבד את המקום, את המדינה הזאת, את המדינה הזאת, 48 שעות. אחרי זה נמשיך מלחמות היהודים, הכל בסדר, אני לא מצפה שיהיה פה שקט. אבל 48 שעות, לפחות כבודם של האנשים האלה, זה הכל, זה מה שעומד פה על הכף. אנשים ששילמו את המחירים הכי, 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 הכי יקרים שאפשר לשלם, כדי שאנחנו נוכל לשבת פה ולהתקוטט באולפנים. אנשים אלה שילמו את המחירים האלה, אז בוא ניתן להם את הכבוד. מה זה משנה עכשיו מי צודק ולא צודק פוליטית? אי אפשר 48 שעות לא להיות צודק. חברים, ברצינות. תודה, ארנון.